שלום הודיה. שלום, צהריים טובים. צהריים טובים. וואו, סיפור שלכם עם פלאפון. אנחנו פה לקוחות קבועים של חברות הסלולר, גם בחיים וגם בתוכנית. סיפור שלכם לא שגרתי. כן, נכון, די. ספרי לנו. אז הסיפור שלנו מתחיל בטרגדיה משפחתית. אחי הקטן, שהיה סמל בגדוד שקד בחטיבת גבעתי, נפטר בראש השנה. אוקיי. לפני 3 חודשים. לפני כמעט 3 חודשים, נכון. כן. זהו, ועם הפטירה שלו, אז היינו צריכים לטפל בכל מיני דברים שזה מוזר לטפל בהם. ואחד מהם זה היה לנתק את הקו טלפון שלו. ובאמת התקשרתי אליהם בערך חודש אחרי מה שקרה. ואמרתי שאני רוצה לנתק את הקו, באותו זמן הם כבר ניסו לחייב את החשבון שלו, אבל החשבון שלו כבר היה חסום. כן. והיה חוב כבר על 180 שקל, משהו כזה. וביקשו ממני לשלוח תעודת פטירה, שבלי זה עדיין אי אפשר לנתק את הקו. רק שבוע שעבר קיבלנו את התעודת פטירה שלו. אוקיי. ברגע שקיבלנו אותה שלחתי להם. וכשדיברתי איתם, אז קודם כל ראינו שהחוב שהיה על 180 שקל, אז הוא כבר עלה ל-400 ומשהו, כי כבר יצא עוד חשבונית מאז. אוקיי. וחוץ מזה, גם היה מכשיר טאבלט שהם נתנו לו כביכול בחינם, אבל כשדיברתי איתם, אז הם אמרו שאנחנו צריכים לשלם גם את מה שנשאר לו להחזיר על המכשיר. טאבלט. אוקיי. רגע, איך החוב... שנייה, תכף נגיע לטאבלט. איך החוב על המכשיר עצמו תפח ל-400 פלוס שקלים? כי יצא עוד חשבונית מאז. אוקיי. ועכשיו אמרתי להם, בתעודת פטירה רשום את התאריך פטירה שלו שזה 27/9, ואמרתי להם הוא כבר נפטר, אז כאילו גם, אז אתם לא יכולים לחייב אותה, אנחנו מוכנים לשלם את מה שהיה, את החוב שהיה עד שהוא נפטר, מה שהוא דיבר, כן. אבל מאז שהוא נפטר אין סיבה שנשלם עוד חשבונית. הקו גם נותק ברגע שהודעתם שהוא נפטר, נכון? לא, הוא לא נותק. הם אמרו לי, כל עוד אתם לא שולחים תעודת פטירה, אנחנו לא יכולים לנתק את הקו. בגלל שהקו לא נותק, הוא ממשיך לצבור חובות ותשלומים וחשבוניות. נכון. אז אמרתי להם, אבל רק תדעו שהוא נפטר, אולי תסמנו את זה באיזה מקום. אמרו לי, לא, בלי תעודת פטירה אין לנו אפשרות. אבל זה לא שנעשה שימוש במכשיר בתקופה הזאת. נכון, לא נעשה שימוש. כלומר, המכשיר הושבת, אבל המשיך לצבור תשלומים. אוקיי. נכון מאוד. ועניין הטאבלט? ובכלל כל העניין הוא זה מאוד רגיש, ההורים שלי מקבלים מכתבים מטלפון, שזה לפני מעבר לטיפול משפטי, וזה לא, גם ככה זה כואב כאילו והכל, והם צריכים גם לקבל את המכתבים האלה ועוד יותר להיכנס לכל שנשלחים אגב על שמו של אחיך, זאת אומרת זה נשלח עבורו? על השם של אחי. זה מדהים, כאילו הם לא רוצים לשנות את הכתובת בזה שלהם בגלל שאומרים שאין תעודת פטירה, אבל לפחות בשביל הרגישות, תכתבו לעצמכם משהו. כן, גם לא סתם נגיד לכם, כאילו אנחנו לא עובדים עליכם שהוא נפטר כדי לנתק את הקו, כאילו, זה לא משנה. בכל מקרה, אז והטאבלט, אז נשאר לו עוד תשלומים לשלם על הטאבלט הזה, למרות שבאמת, כשהוא קיבל אותו, הוא בכלל, מאז שהוא קיבל אותו, אולי הוא ישתמש בו איזה פעמיים, אולי צריך אותו בכלל, אבל הוא אומר, תיקח, זה בחינם. עכשיו ככה, מה לעשות, החברות סלולר זה מה שהן עושות כדי לקשור אותנו אליהם ולהשאיר אותם, אבל שיקחו בחשבון שגם דברים כאלה קורים. רגע, אז הובטח לו טאבלט בחינם, ולמרות זאת מרגע שהוא קיבל אותו, התחילו לחייב אותו בתשלומים עבור הטאבלט? לא, זה כאילו היה, אתה יודע, בשיחות, כאילו זה שהוא משלם על השיחות, זה מתקזז כזה. השיחות והטאבלט, כל התוכניות קיזוזים האלה, וברגע שהקו מנותק, אז הוא צריך לשלם את מה שנשאר על הטאבלט. כי אין לי מה לקזז. נכון. אוקיי. אז בסוף, אז הם אמרו לנו שאנחנו צריכים לשלם 1,500 שקל. החוב של הפלאפון והטאבלט. ואם לא, עוברים להליכים משפטיים ולא מעניין שום דבר. נכון, אמרתי להם איך זה יכול להיות. קודם כל הוא לא קטין, זה לא שההורים שלי צריכים לשלם את החוב שלו. הם לא חתמו עליו ערבות ולא שום דבר כזה. ודבר שני, הוא חייל, זה לא שיש לו ירושה או משהו כזה, שיש לכם איפה לתבוע את החוב הזה. כן. ואמרו לי לא, זה מה שצריך לשלם, ולקראת סוף החודש זה עובר לטיפול של עורך דין, שהוא יוכל לפרוס לכם את זה לתשלומים. זה מדהים, אני רוצה רגע להתעכב על העניין, זאת אומרת, גם אחרי שאת מסבירה את המורכבות של המצב, ונגיד והייתה איזה טעות, וזה לא נרשם, אז הבא בתור שמקבל את זה, גם בפעמים הבאות, ככל שאת פונה ומסבירה את הסיטואציה המורכבת והלא פשוטה הזו,
ממשיכים להגיד לך, אין מה לעשות, אלה הנהלים. יותר מזה, אני אמרתי להם, דיברתי איתם כמה פעמים, ואמרתי, תיתנו לי לדבר עם מנהל, עם מישהו, אני מבינה שזה הנהלים של החברה, תנו לי לדבר עם מישהו עם סמכות מורחבת יותר, שהוא יוכל לטפל או לתת לי איזשהו פתרון בעניין הזה. אמרו לי, גם אם תדברי עם מישהו מעל, זאת תהיה אותה התשובה. התשובה לא תשתנה, יש חוב וצריך לשלם אותו. אמרתי להם, אבל איך אתם רוצים שבן אדם נפטר? למה שנשלם את החוב הזה? אז הם מבחינתם, יש חוב, ואם הוא נפטר, זה עובר למשפחה שלו. טוב שלקח לכם רק 3 חודשים להוציא תעודת פטירה. לפעמים זה לוקח גם יותר מחצי שנה. זה היה מגיע פה לסכומים של הרבה מאוד אפסים. ולפעמים גם אנשים לא מודעים לחוק ולעובדה שכשהבן אדם הזה הוא באמת מעל גיל 18, וכשהבן אדם אין לו ירושה כלשהי, אז גם אין דרך לגבות את החובות האלה ממנו. זאת אומרת, זה דבר שלא אמורים לעשות. ואז בשלב הזה אתם פונים אלינו. כן, נכון, זה ממש ככה. ומה שבאמת היה הכי מעצבן, שאני גם אמרתי להם, תנו לי לדבר עם מנהל, תנו לי לדבר עם מישהו עם סמכות מורכבת, ומבחינתם, זה היה, זאת תהיה התשובה. גם אם תדברי עם מישהו יותר גבוה, זה הנהלים של החברה, זאת תהיה התשובה. גם שאמרתי להם, לפני שאני פונה לדרגים יותר גבוהים וכו'. אז אנחנו פנינו לפלאפון, שם נמסרנו שהם משתתפים בצערה של המשפחה, בצערכם, מצרים נפגעו בצורה כלשהי מההתנהלות. נציין כי לאחר העברת תעודת הפטירה הופסקו החיובים, אך ישנן חשבוניות שנותרו ללא תשלום או טרם הפנייה. אנו בקשר עם המשפחה ומתחייבים לטפל בנושא לשביעות רצונם. היו בקשר איתכם בעקבות הפנייה שלנו עוד היה? אז באמת זה מדהים, בגלל שיום אחרי שדיברתי עם הנציגה שלכם, עם אופרי, ממש יום אחרי התקשרו אליי כבר מחברת פלאפון, אמרו לי, בגלל רגישות המקרה, אנחנו באים לקראתכם, אנחנו מבטלים לכם את החוב, תשלמו 140 שקלים על הזמן שהקו עדיין היה פעיל, ותחזירו את הטאבלט. אגב, אני גם הצעתי להם את זה קודם, אמרתי להם, נחזיר לכם את הטאבלט, תבטלו את החיובים עליו. כן, ממילא כמעט לא נעשה בו שימוש, כן, אוקיי. כן, בקושי נעשה בו שימוש, הם לא הסכימו אז אנחנו שמחים על התגובה הזאת של פלאפון, ועל זה שהם התקשרו אליכם וסגרו את העניין בצורה הזאת, על זה שאתם צריכים לשלם את החוב עד פטירתו של אחיך, אין מחלוקת, מלכתחילה לא ערערתם על זה. חבל שאותה מידת רגישות לא הייתה פה לפני פנית אלינו ואנחנו פנינו אליהם. אוקיי, הודיה, אנחנו בכל אופן שמחים שהעניין הזה נסגר ככה, וכמובן משתתפים בצערכם, ותודה רבה על השיחה הזאת. תודה, הודיה. תודה לכם. ביי ביי.